נציבי יום, איבונה בת יפה תשלים מההיריון תקין בבשורות טובות. יניב סלע בן מזל רפואה שלמה ובשורות טובות. הפלא ופלא, אות פה, חלק ג'. פרה אדומה. לפרה יש 2 שערות זקופות בצווארה, במקום שמניחים עליה עול. פרה שהונח עליה עול, מיד השערות נכפפות, ואינן חוזרות לזקיפתן לעולם, גם כאשר יסירו את העול. פרי, אדם שמקפיד לא לכתוב פרי מהאילן, בטרם יהיה ראוי לאכילה, דהיינו שהוא עדיין בוסר, מעריכין לו ימיו ושנותיו. כך כתב רבי יהודה החסיד בספר חסידים, תתקעה. כך אני מקובל, כל מי שמונע עצמו מלקחת את הפירות עד שיתבשלו, מעריכים לו ימיו ושנותיו. מאידך, אדם הקוצץ פרי קודם זמנו מסתכן במוות בטרם עת. כמסופר במסכת בבא קמא צדיק א', בנו של רבי חנינא, היה צדיק גדול, אף על פי כן נפטר בטרם עת מפני שקצץ תאנה קודם זמנה. פרי בטן, אדם שלא זכה להיפקד בפרי בטן, ישתדל להדפיס ספר קודש שחובר על ידו או על ידי אחרים, ובשכר זיכוי הרבים יפקדהו השם בזרע של קיימא, ויזכה לבנים צדיקים עוסקים בתורה ובמצוות, ולבנות צדקניות יראי אלוקים. כך מעץ הגאון רבי חיים קניבסקי מנוחתו עדן, כמבואר בדרך שיחה עמוד נ"א. הרוצה לזכות לפרי בטן, יעשה גמילות חסדים ביין של מצווה. כלומר יחלק לעניים יראה השם יין של מצווה, כגון יין ל4 כוסות, או יין למילה, וכיוצא בזה. כך כתב בעל הבן איש חי בספרו כתר מלכות. לימוד באופן קבוע מתוך הספר אור החיים על התורה שחובר על ידי רבנו חיים בן עטר, בכוחו לפקוד את הלומד או את מי שלמדו עבורו בזרע של קיימא. כך מבואר בספר עוד יוסף חי עמוד ק"ח. עצה לזרע של קיימא, לאכול כזית או כביצה פלחי שום מטוגנים מעט במחבת עם מעט שמן. יש להקפיד על הוצאת פלחי השום מן המחבת בתחילת השחמתם, כשמתחילים לקבל מראה חום. כך מבואר בספר חסידים עמוד שץ, ובמשנה ברורה רפ"א. וכן היה מייעץ בעל הקהילות יעקב. בני זוג הרוצים להיפקד בזרע של קיימא, ייחדו קופה, שמדי פעם ישלשלו לתוכה כסף עבור לומדי תורה, וישאו תפילה קצרה לשם שיפקדם בזרע של קיימא. בהמשך הזמן, כשיצטרף סכום נכבד, יחלקו ללומדי תורה. כך יעץ רבי עקיבא איגר לתלמידו, שהיה חסוך בנים. עצה נוספת שיעץ, לתרום נרות לבית הכנסת שידלקו לפני העמוד בשעת התפילה. המעוניין לזכות בפרי בטן, לאחר אמירת ההגדה בסיומו של ליל הסדר, ילמד את דברי אור החיים הקדוש, פרשת בו,
ספר שמות י"ג ח' על הפסוק והגדת לבנך ביום ההוא לאמור. כדלהלן, להיות שאמר והגדת לבנך, תנח אם יש לו בן, אם אין לו בן, יהיה פטור. תלמוד לומר, לאמור, שעל כל פנים צריך להגיד, אפילו בינו לבין עצמו. ואם תאמר, כיוון שעל כל פנים הוא צריך להגיד, אפילו בינו לבין עצמו, אם כן למה אמר לבנך? ואולי שאם יגיד אגדה האמורה, יזכהו השם שיגיד לבנו, וכדי שלא תטעה לומר דווקא, לזה אמר לאמור. רבים מעידים שנפקדו בדבר ישועה ורחמים אחרי שלמדו את דבריו הקדושים האלו. כך מבואר בספר באר החיים עמוד קע"ו. אישה שעדיין לא נפקדה בזרע של קיימא, תקפיד למזוג יין לתוך כוס של קידוש ולתוך כוס של ברכת המזון ולהוסיף מעט מים. כך מבואר בספר עטרת תפארת בחלק כתר מלכות אות קנ"ט. פרידה. הפרידה לא נבראה יחד עם שאר בעלי החיים בעת שנברא העולם, וממילא היא לא התברכה בברכת פרו ורבו, ולכן היא אינה מולידה. כך כתבו בעלי התוספות בבראשית נ"ו ב'. הפרידה הראשונה נולדה בשעה שענה הרכיב סוס וחמור. כך מבואר במסכת פסחים נ"ד א'. פרנסה. אדם הנמצא בקשיי פרנסה, ישתדל עד כמה שאפשר לא לספר זאת לאדם, וזו סגולה נפלאה לפרנסה. אם למרות הקשיים הוא לא נופל ברוחו, אלא משתדל להכניס שמחה בליבו, הפרנסה תמהר לבוא אליו. כך מבואר בספר משמרת איתמר, פרשת מקץ. אדם המקפיד מדי יום ביומו שלא לאכול מאומה בטרם יעסוק בתורה, הקדוש ברוך הוא מזכהו בפרנסה טובה. כך מבואר בדרשות חתם סופר, חלק ג' דף רע"ט. אדם שמקפיד שלא לעסוק בשום דבר לפני תפילת שחרית, אזי אחר התפילה כשהולך לעסוק במשא ומתן, הוא מצליח בשפע פרנסה וכל טוב. כך מבואר בספר דברי ישראל בראשית על הפסוק וכל שיח השדה. אדם המרגיל עצמו ללמוד בספרי רבנו בחייה, מובטח לו שפרנסתו תהיה מזומנת לו בכל יום. כך מבואר בעיקרא דחיה, מבוא לספר רבנו בחייה. ברמז לדבר, מאן דייב חיה, יאהב מזונה. דהיינו מאן דייב רבנו בחייה, יאהב מזונה. מי שמגביה את קולו באמירת קדוש, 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 הוא מכוון לקדש את השם. הקדוש ברוך הוא יזכהו לגדולה ולעשירות, שלא תיפסק ממנו ומזרעו. כך מבואר בתנא דאליהו רבה פרק י"ג. כמו כן, אדם שמברך ברכת המזון במתינות, בקול ובכוונה, יזכה לפרנסה בכבוד וברווח. כך מבואר בחינוך, מצוות תו למד. הקדוש ברוך הוא ממציא לכל אחד את מזונו בכל דרך אפשרית. במדרש רבה, ויקרא י"ט א', מסופר על אדם שהכניס עורבים קטנים לתוך כלי סגור ללא מזון.
לאחר 3 ימים הוא פתח את הכלי וראה שעל צואת העורבים רוחשים יתושים שנבראו מהצואה, ומהם ניזונו העורבים. וזאת כוונת הפסוק, לבני עורב אשר יקראו. העורב מזניח את הבנים שלו ולא דואג להם. הקדוש ברוך הוא דואג להם באופן הזה ועוד. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. שיהיה לכם חורף בריא, בריאות והצלחה. רבי חנניה בן עקשיא אומר,